תיכנס, תיכנס. אחד איתי. ראשון עלה. שני. שלישי איתנו. ודאי עולים רק שלושה. חיובי ו... לספה ברוסו? פעם ראשונה? אז תראה, יש פשוט כמו אוטו. בן גוריון, אתה יכול לראות את המסלולים שם ארוכים, את המסלולים של נתב"ג. אתם הולכים לתל השומר, אני מניח ששם תהיה לכם קבלת פנים. שוב אחד שיחיד את אחד הלוחמים לפנינו, אז אנחנו נלחץ בתל השומר. כל הכבוד לכם. כל הכבוד לך. הדבר הכי חשוב בעולם.